כל הסינכרונים בעבר, אז הוא מתחילים את הפעם בעבר. הרצאה עצמה היא למתחילים, היא לא כאילו די מתקדמת. אוקיי. מישהו יודע מה ההבדל בין סינכרוני לאסינכרוני? סינכרוני תמיד עושה עוד פעם שהוא לא מסיים, אסינכרוני עובד ברקע ובכל מוצא את האחר. אוקיי, זה הסבר טוב. אוקיי, אז בואו קצת נעשה הסבר יותר מאחרים עצמם. זה לא רק הבלוקים, זה לא רק, זה גם פרלליזציה. נכון. מה כאילו רק מאחרים עצמם שלנו וכאילו נסה להבין את זה ביחד מה ההבדל בין סינכרוני לאסינכרוני. אז דוגמה טובה לסינכרוני זה מוזיקה. אם כאילו כל אחד מהם לנהן מתי שהוא רוצה, אז כאילו הדברים לא משמעים ממש רע, אבל יש סינכרון ביניהם. אז כשהמיטה נכנסת והתופים נכנסים וכל אחד נכנס באותו תימות, אז יש סינכרון מצוין והכל עובד יפה. זו דוגמה טובה למשהו סינכרוני. בקשר של כאילו מה בפרל ודברים כאלה או בקוד בכלל, הדברים קורים אחד אחרי השני ובצורה מאוד ידועה מראש. זאת אומרת, אנחנו יודעים רוב הסיכויים מה יקרה אחד אחרי השני. בנוסף, אין מצבים שדברים יקרו במקביל. זאת אומרת, תמיד יהיה משהו שיקרה ואז יהיה עצירה ואז יקרה שוב פעם ודברים כאלה. וכרגע נעבור לאסינכרוני. אז דוגמה טובה שסוער נתן לי לגבי משהו אסינכרוני זה אם שאנחנו רוצים להכין אוכל תפוח אדמה, רוב הסיכויים שאתם בינתיים תרתיחו את המים ותחתיכו אותם לתפוח אדמה, אתם לא תחכו שהמים יתחרו ואז תחתיכו את התפוח אדמה או תקלפו אותם משהו כזה, כי אז מים עד אז כבר המים יתקלו. אז אתם עושים את שתי הפעולות במקביל, ואז גם המוכל יותר מהר, יהיה חם, והכל יהיה מסודר. קצת יותר בקטע של טכני, אז אסינכרוני זה בעצם ההפך ממה שהוא סינכרוני. ורוב הסיכויים שדברים אסינכרוניים יקרו תמיד במקביל, ולא כאילו אחד אחרי השני, למרות שיש אקספשנס. זה דוגמה כאילו של קוד. ונראה קוד סינכרוני, אסינכרוני, נמריץ אותו ונראה באמת כאילו את ההבדלים במהירות ואיך דברים קורים תכלס. אז קוד סינכרוני, קחתי דוגמה של קריאה ל-HTTP. אנחנו בעצם בונים מספר אתרים, רואים כאילו תוך כמה זמן הצלחנו להעלות אותם. אם לא הצלחנו להעלות, אנחנו נותנים את האירו קוד. כל קריאה של HTTP יש לה איזשהו קוד שאנחנו קוראים חזרה ב-request. אני שמחתי מהמודל שנקרא LWB User Agent. הוא די פשוט. יש כאילו את הרעיון של User Agent Get. אנחנו פונים ל-URL שנמצא בתוך ה-Area שנמצא פה. Is Success זה אומר שהצלחנו לגלוש את האתר ואז נדפיס למסך את תוך כמה זמן זה הצלחנו לעלות את הדף. ואם לא, אז נקבל איזשהו אירו. מנגד אני אראה את הקוד האסינכרוני. אני משתמש במודול שנקרא AnyEvent. אם מישהו מכיר עוד מודולים, יש עוד הרבה מאוד, במטר פה, אם מישהו יצא לשמוע. זה גם מה שנראה במשך כל ההרצאה עצמה. אז זה בעצם הקוד האסינכרוני, אני אראה די דומה, אבל פה משתמשתי ב-AnyEvent HTTP. במקום לבצע עם ה-user-end, אני משתמש ב-HTTP-GET ובעצם בדקת אותו דבר בערך. בואו נראה איך זה רץ גם בתכלס ונבין את ההבדלים בעצם במהירות בין משהו סינכרוני ובין משהו אסינכרוני. אתם רואים שהפעולה התבצעה אחד אחרי השני. זאת אומרת,
כל הזמן שנדרך לבצע את הפעולה עצמה זה כך 394 שניות, ובעצם לא, הוא לא הציג את זה ממש אחרי כניסה אחרי כניסה. אם נריץ שנייה אחת את קוד האסינכרוני, תבין את ההבדל בעצם במה שקורה. טוב, אני יודע, כבר לא הכי משהו, אבל זה התבצע בצורה הרבה יותר מהירה, ותזימו גם לב להבדל. בואו, זה פשוט הציג את זה אחרי לפני השני, מה שנמצא בתוך המערך עצמו. בואו, הוא פשוט הראה את הראשון שהחזירו תשובה, ועד האחרון שהחזירו תשובה בעצם. זה התבצע הכל מקביל, ומי שהציג, מי שעבד, החזיר ראשון תשובה, הוא הוצג ראשון. סבבה. אוקיי, אז בעצם מה זה המודול AnyEvent? AnyEvent הוא בעצם סוג של framework, איזשהו דרך לכם לעבוד עם event loop code. הוא איזשהו abstract, אתם יכולים לעבוד בלי לראות את הדברים בתכלס. הרבה יותר נוח, הרבה יותר פשוט להשתמש ברגע שמבינים את זה, לוקח קצת זמן להבין. הוא מאוד מהיר ומאוד אפישן. קצת בייסיקס לגביו. יש הרבה מאוד אפשרויות, הרבה פחות מפה, אבל הרבה מאוד אפשרויות, יכולים להגדיר טיימרים, פעולות IO, סיגנלים, HTTP request כמו שראינו מקודם, הרבה מאוד. הדרך מאוד מקובלת לעבוד איתו, או דרך רגילה לעבוד איתו, היא עם condition variables. עכשיו, condition variables הוא איזשהו variable שתמיד תמיד חייב להיות אמת. הוא מתחיל כפולס, כאילו כשאתם יוצאים אותו הוא מתחיל כפולס, אבל תמיד צריך להיות אמת. הוא מאוד דומה לרעיון של קולבקים. קולבק זה בעצם סוג של סאבוטין אנונימי. אתם יכולים להגדיר עם קונדישן וריאבלס הרבה מאוד אפשרויות. אתם יכולים להגדיר שבהתחלה תגדירו לאן יקבל את הרזולט, ובסוף לקבל את הרזולט. דברים ממש מטורפים אפשר לעשות אותו, אני לא אכנס אותו ממש עכשיו לבר ברונס, אבל הגדרה של AnyEvent כבר היא כמו שרשום שם, יש לך אפשרות להגדיר אותו בצורה הזאת או בצורה הזאת. טוב, צריך קודם לדעת את התקופה יותר מדי, בואו נראה את קוד תכלס. אז יש לנו שאלות דרך אגב עכשיו? אוקיי. אז טיימר, איך אנחנו עובדים עם טיימר? בואו נעשה חזרה לקטע של קצת מצב בחיים האמיתיים. אנחנו רוצים להכין ארוחה, ואנחנו קובעים שאיזשהו מצב מאוד רציני של כל שלפות אנחנו בודקים מה קורה כרגע, וכל עשר דקות אנחנו בעצם מבצעים איזושהי פעולה. סתם מאוד אבסטרקטי ופשוט הגדרתי איזשהו כמה פעולות שאנחנו הולכים לבצע, ויש לנו שתי טיימרים בעצם שעובדים ברגע. עכשיו, העבודה עם טיימר היא די פשוטה. אנחנו מגדירים טיימר על ידי הגדרה שיש לכם אפשרות לקבוע אחרי כמה זמן מפעל, כל כמה זמן ירוץ טיימר עצמו. מה שרץ בטיימר זה בעצם הסאבוטין שנמצא בתוך הקוד. אני אעשה דוגמה, אבל אולי זה קצת יותר ברור כאילו להבין איך טיימר עובד. אוקיי, אז אני קצת צמצמתי את האינטרוולים כדי שאני אחכה פה עכשיו איזה יש לך עבודה כל על כל מקרה שקורה. אז ההגדרה הראשונית הייתה שאנחנו נכנסים כאילו למצב ראשוני של פרלינג בטיימר הראשון.
נכנסנו, עברנו את המצב של קאטינג, מצב של סימרינג. בעצם כל 10 שניות אנחנו בודקים מה קורה כרגע, וכל 7 שניות אנחנו מחליפים את המצב של ה-state שלנו עד המצב של dynamic serve. זה לא רעיון של טרדינג,
זה כאילו, זה ממש לא טרדים, לא פורקים, זה כאילו לא משהו קורה מחור, אז פשוט אימנטו. עכשיו כאילו על וואי טרו כזה, ש... שימט משהו יכול לזה, שימט משהו שאוב לי, הבעיה של... מה זאת אומרת? הבעיה של כל הרעיונות האלה של הסינכרונים, שזה מאוד יפה בתיאוריה. אבל? זה יפה בתיאוריה. תראה. בפרקטיקה כל ריסורס חיצוני שיש לך שהוא סינכרוני, אז עשית קוד הסינכרוני, בזבזת הרבה זמן על אוברלד, סיפחת על עצמך את הקוד, ולא יעלת שום דבר, כי אתה תלוי בריסורס שהוא סינכרוני. HTTP, אתה יודע, תעשה פורקים כמה שאתה רוצה, איזה צינור אחד שנכנס ויוצא לך. נכון, אבל אם מקרה של משהו סינכרוני, וכרגע איזשהו אתר לא עושה רספונס, אתה נתקעת באותו אתר. נכון. באסינכרוני, אתה תקבל את כל התוצאות, ובסוף את האתר שלו קיבלת אותו. זאת אומרת, אתה לא תקוע בבקשה באותה מסוים. נכון. זה במקרה כי האופרטינג סיסטם נותן לנו תקשורת, TCP/IP, נון-בלוקינג. וגם צריך להגיד משהו על הפרדיגמה הזאת של תכנות הסינכרוני שהיא לא כל כך סטרייט-פורוורד להרבה מתכנתים. נכון, זה נכון. אז ממציאים סווייפרס, ממציאים כל מיני תרגילים וכאלה. לוקח קצת זמן להבין את קוד הסינכרוני, אני מודה שלי באופן אישי לקח גם כן הרבה מאוד זמן להבין את זה. לא כל השאר עושים את זה. זה עושים את הרגיל. ובגלל זה Node.js. אוקיי, לאור העובדה שאין עוד הרבה מאוד זמן, אני ארצה קצת. אתן לכם דוגמה, אני אעשה אותי מצאתם להביא משהו מכל ההרצאה שלי. אוקיי, מישהו יכול להגיד מה לא בסדר בקוד הזה? ולא ירון. אין אינדנטציה. יפה. אוקיי, אז אני מבין שאף אחד לא מבין. סמיק זה היה סינכרון. שתי דברים שמאוד חשובים שחסרים פה. הייתה קונדישן וריאבל. זאת אומרת, זה הכל טוב ויפה, אבל שום דבר לא יקרה בקוד הזה. זאת אומרת, שום אוטפוט לא יוצא. בנוסף, קוד הסינכרוני הוא קוד non-blocking, הוא קוד שאי אפשר לחסום אותו באמצע בפעולה סינכרונית מסוימת. סליפ היא פעולה בלוקינג, היא פעולה שבעצם תחסום את הרעיון של משהו הסינכרוני והדברים יקרו בצורה סינכרונית, כמו זה דבר. לא, וכדי שאחר כך נגידי תוריד את זה וזה יעבוד יותר מהר. זה עוד איך אותו דבר, כאילו כן הוא כלום בכל הזה, אבל עשתה קלטים דורגה שסליפ ודברים כאלה הם דברים בלוקינג ואז זה לא מועיל בכלל בכל אסינכרוני. אני מניח רואה שהסליפ יכול להיות כאילו פר מקרה אסינכרוני, הרי יש לך כמה איבנטים, אז כל איבנט יהיה לו סליפ פר 500. לא, אתה סליפ לעולם בקוד הסינכרוני. אבל במקרה הזה של AnyEvent, אתה יכול לבוא על אינטרפל מסוים, זאת אומרת שכל X זמן מסוים יקרה פעולה אסינכרונית. בסדר, אבל מה ההבדל בין, כאילו למה סליפ זה כאילו רע ואינטרפל זה טוב? כי סליפ הוא בלוקינג, הוא פעולה של בעצם מונעת לך איזשהו משהו, אינטרפל הוא קיים מסוים שפועל. יש שום שם, אתה יכול לעשות זה, ועוד שנייה עוד זה, ועוד שנייה עוד זה. אבל זה פעולה סינכרונית, כשאתה לא תיארת. איזה פעמים? יהיה לך משהו שיש לי. נכון, אבל שוב, הדוגמה הזאת תהיה לתמונה טובה כאילו למה שאני מצא פה כרגע, אבל תשאול דברים אחרים שקוראים, כאילו אבל זה עושה סליף באמצע, אתה בעצם קוטע את הפעולה של מה שאני רוצה לדבר. זה קוטע? אין משהו במגניץ שאתה רוצה? כאילו זהו, זה מה שקורה, כאילו במקום שאתה מצא משהו, אתה רוצה לבצע פה עוד משהו, אז... אז אתה יש פלאר, אז מה זה? אין משהו... אין, זה הוצא לך לחלוטין את הזורת, וזהו. כאילו, עד שלוש שניות, עד שלוש שניות, אחר כך הוא מבצע את זה. אני מאוד מקווה שאף אחד לא יצא לי כאן הפעולה הזאת בראש הזה. אבל דבר מאוד חשוב, אי אפשר לעשות אסינכרוני עם כל הדברים.
פשוט כי יש דברים מאוד פשוטים שאתם רוצים שיהיו בצורה בצורה סינכרונית, יש קוד מאוד קטן שכאילו חבל בצורה, אבל זה לא באמת לעשות בצורה סינכרונית. לכן לא הכל חייב להיות אסינכרוני. יש לנו מישהו שאלה? תודה רבה.